מה קורה חברים? איך מבואות סרטון? אתם יודעים שיצא לי 3 ב-1 סקינים. אני יודע, יצא לי 3 ב-1 סקינים לפני יומיים. זה היה טיפה מאוד מרגש איתי. זה היה טיפה. אני טיקטוק, מי שלא יודע, אני אראה לכם. אז אני כן טיקטוקר, מי שלא ידע. אני טיקטוקר. הייתי שמה חדש. תראו, המצגים. אתם רואים? אני טיקטוקר. תראו, זה מגניב. She say she gonna call me back, I told her call me Rocky. She say she not gonna call me that. You say you come with a lot. She say she אז אנחנו עשינו רק רגע קצר על טיק טוק. עכשיו ניכנס לברול סטארס. אז יאללה, אנחנו בברול סטארס בעוד סטארס. יאללה. אחרי הקוטר אני פשוט טיפה צרוד. רגע שלום, אוקיי. זה האימייל שלי, כאילו מנות. Snap to it. מה? רגע. גמר הילדים במיוחד כדי לעשות לי. אוקיי. לא אמר לי כלום. וואו. אני לא מאמין שזה דבר. אני כן. יצא לי 3 ב-1. נכון, זה יותר נדיר מה שקרה למאפי. רק אפקטים קוליים יותר טוב. Must be careful. לא שרק. Moon. מה, לא רציתי לבדוק. You should be more careful. שקיבלתי. אני אחר איזה פמזת, אז בוא נראה אותה. אז הנה הפם שקיבלתי 3 ב-1. ועוד משהו נראה לי בול. לא זוכר, בול נראה לי. חדש. כלום. נראה לי עוד סקין לבול, לא זוכר. 3 ב-1 האלה קשים לי לזכור. בול נראה לי. איפה בול? איפה בול? מה? בול, לאן הלכת היום? רגע, וגם בול וקינג נראה לי. קיבלתי אותו גם ב3 ב-1. מה יש פה? נאומה מקסימלית. בסדר. יאללה, בוא נשחק סטאר דרופ. אז נשיג סטאר דרופ. כן, אני עכשיו בשביל טוב. גם הקלטת מסך שלי טובה. אולי דרקו זה מקסים.
Back on the grind. אני מתחיל לשנוא אותו. דראקו לא. דראקו אני לא מסכים. דראקו אני לא מסכים. אני לא מסכים לך להתקרב. דראקו חכם. טוב. מתחיל לכעוס עליו, על המקס ועל הדראקו. וואו, לזה לא ציפיתי. שמונה גביעים. הייתי במיוחד לשון. אוי. יצא לי גרוע. אבל אני שנייה עובר למשתמש. אוי, אני עובר למשתמש השני. אז הנה אני נכנס למשתמש השני. או שזה יכניס אותי. נראה לכם, זה עושה את הגביעים אחרי זה יאפס לי את החשב. אם אני הלך עליי, אם אני עושה את זה, הלך עליי אם אני עושה את זה. אתם כבר יודעים את הרקע הזה שיש לי בחדר, כן? אתם כבר יודעים. אוקיי, מי זה? מה כתוב שם? מוריסטז ריט. אוקיי. אז יונה אני מי אלה? אז זה חבר שלי משחק ב-2009. משחק. טוב, חבר שלי פשוט השתגע. הוא משחק מגיל 4. וואו, הוא השתגע. הוא משחק מגיל 4 בברול סטאר. עד גיל 8. מה? טוב, אבל חבר שלי יש לי המספר טלפון שלו. היום אולי נפגוש אותו, אנחנו נצלם סרטון היום עם אריאל. בקריית טבעון או במקום אחר. אני לא זוכר אם זה יהיה בקריית טבעון או במקום אחר. אבל לא שאני גר בקריית טבעון. אבל אנחנו נלך לעגלת קפה. עד שאני אדע לאן נלך, איזה עגלת קפה צריך לבחור. גם שהוא ייסע איתנו עם הרגל. תרשמו על הערוץ, אני שם קישור בתיאור לערוץ של אראל החבר שדיברתי לכם עליו. הוא משחק מ-2019 ברול סטארס. הלוח שלי לא מחובר. רגע, אבל יש לי אותו בחברים שלי. אז חבר'ה, יש לי אותו בחברים שלי. מה זה? כדורגל. אני אוהב יותר אני יותר אוהב כדורסל, אבל טוב. עכשיו אני משחק מ-2000 אני קורא מחשבות ולא זוכר מתי הוא פתח את המשתמש. וכמו שאני יודע, אני קורא מחשבות והוא פתח את זה ב-2021.
וואו! אני מת. תראו. ראו איזה בוס מטורף הוא. ברמה המהומה. במאסטר! חבר'ה, במאסטר. במאסטר, מי יאמין? תראו מתי אני משחק. Who is frightened now? גס, תירגע. גס, אתה אמרת מילה לא יפה מקודם. גס חייב להירגע, אתה חייב You להירגע. got bested by a child. אל תגיד שוב את המילה. טוב, את המילה. אני לא רוצה להגיד את זה. את המילה. Dangerous. אתם לא שמעתם, אבל זה לא יפה להגיד את זה. הוא אמר או. אני לא אומר את זה. הוא אמר. אני לא אומר את זה, חבר'ה, אני לא אגיד את זה, וקודם אתם יודעים מה הוא אמר. קרב מכות היום, קרב מכות. נפגע בו עם המוח אז יוצאתי. אם יהיה דקה, אני יוצר את הסרטון וחוזר אחרי 10 דקות. Wow, so much heat. Costly mistake. זה לא היה פשוט. זה לא היה פשוט, באמת. לא פשוט. לא פשוט, לא פשוט, לא פשוט. יש רגועים. Come on, Spooky. אוקיי. קליק קוויסט. חדש. של מה קוויסט? רגע, לא, די. יש קוויסטים, אבל משהו עם גס. משהו אחד אולי עם גס, דמות אחת. בוא נראה אם יש לי גס קוויסטים. Time to take Spooky for a walk. This could get dangerous. אוקיי. נשים פה. אני התחברתי לעונה שלה. אני קונה את הוואטל פאס. יאללה. אני יוצר את הסרטון וקונה. סתם, אני לא קונה. אבל אולי אני אקנה. אולי, אם אני רוצה. טוב. בואו נחפש סרטון שמתאים. אני לא רוצה לתאר מה כתוב כאן. די! ניל יאנג, ניל המלך. רגע. איתי נילשון.
אוי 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 אוי. אני לא רוצה יותר מה כתוב. לא, אני מדווח על השם הזה. וואו, לא. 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 די! 1, 2, 3, 4, I just swept you off the floor! מצטער, אבל השם הזה לא מתאים לסרטון ליוטיוב. רון המלכה, לא מלכה, רגע, עוד שם. האם אני אוריד עוד ועוד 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 רואה את המועדון הזה. לוחץ על תודה צוות ההנהלה שלנו, הוא יבדוק מקרוב את הדיווח. אני אדווח לו מלא פעמים. לא רלוונטי משתמש בשם. אל תקראו בלב. זה שואל אותי אם המילה הזאת. טוב, אני מדווח על השם. מיליון פעם. קוראים לו רובלוקס. מקווה שאין לי אותו בחברים. אני מסתיר את מה שכתוב, זהו. שאני לא יכולה סתם ללחוץ על עצמי. לוחץ על עצמי מגול כזה. טוב, אני אכנס למועדון. יש מועדונים. בואי נטריל מועדון אחד. אני חושב שזה קיים. יש כמה דקות שאין לי. כדי להיכנס. בוא טיק טוק. ברו, מה זה צחבולה. כמה גביעים הם? מה זה? כמה? אני 900. תקרא למועדון. רגע, תקרא למועדון ניל המלך. אם הוא לא יקרא נכון לכתוב מלך, אני אצא מהמועדון. הוא קורא לי מלך. אוקיי, די. אוקיי. ויאללה, ביי.